בוקר טוב, גמר חתימה טובה לכולכם. ערב יום כיפור הושג הסכם, בעצם הושגו הסכמות עם ארגוני הנכים. ההסכמות הללו יביאו לשיפור דרמטי במצבם של בעלי המוגבלויות במדינת ישראל. אני חושב שזהו הסכם היסטורי, כי מדובר בהעלאה משמעותית של הקצבה, והעלאה הזאת תתחיל כבר בינואר, אבל מעבר לזה זו תוספת שתסתכם ב-4.2 מיליארד שקלים, ומדובר כאן, כפי ששר האוצר מדגיש ובצדק, בתוספת של עד כמעט 50% מסך ההוצאה הגדולה שמדינת ישראל מוציאה לטפל בבעלי מוגבלויות. ההסכמות הללו מבטאות את ההבנות והעקרונות ששר האוצר ואנוכי הצבנו בתחילת הדרך. הוא גם מכיל, הייתי אומר, סידורים מסוימים לוודא שהדבר הזה לא ייפרם לסכומים שלא נוכל לעמוד בהם. זאת אומרת, הוא גם שומר על המסגרת התקציבית, אבל הוא נותן כאן תוספת מאוד מאוד משמעותית לציבור הנכים. ואני חושב בדרך נבונה. אני מבקש להודות לכל מי שנטל חלק במשא ומתן, כמובן לארגוני הנכים, לשר האוצר משה כחלון, לך, תודה רבה, יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, פרופסור אבי שמחון, תודה לך אבי. אני מבקש להודות ליו"ר הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן, ליו"ר ההסתדרות אבי ניסנקורן, לחבר הכנסת אילן גילאון, וח"כים אחרים גם כן, ולכל מי שתמך בסופו של דבר בהבאה של ההסכמות הללו. זה יובא לחקיקה בכנסת. אני בטוח שזה יקבל רוב משמעותי, וזה משנה במידה רבה את פני המדינה, כמדינה של העולם הראשון שדואגת קודם כל לחוליות החלשות באמת. מה שחשוב בעיניי זה שתהיה תוספת לבעלי המוגבלויות האמיתיים, יאפשר להם לחיות בכבוד וגם להתפרנס בכבוד, ולא ייצור מצב של בעלי מוגבלויות פיקטיביים. זה בעצם הדבר העיקרי שהיה לנגד עינינו. אני חושב ששני היעדים הללו במידה רבה הושגו, ואני שוב מודה לכל מי שעסק בזה. ביחס לדברים שנאמרו לאחרונה על ישראל והמשאל העם בכורדיסטן, בחבל הכורדי. אני מבין למה אלה שתומכים בחמאס נוטים לראות את המוסד בכל מקום שלא נוח להם. אבל לישראל לא היה שום חלק במשאל העם הכורדי, מלבד הסימפתיה העמוקה, הטבעית, רבת השנים של העם בישראל, לעם הכורדי ולשאיפותיו. עכשיו אני מבקש לומר תודה מקרב לב לאדם מיוחד. תודה רבה לך, אריה זוהר, שמסיים היום 45 שנים בשירות המדינה. אריה הוא מסד בעבודת הממשלה. הוא התחיל עם, נדמה לי, עם גולדה מאיר ומשה דיין ויגאל אלון, פחות או יותר, פנחס ספיר, ואת כל הניסיון שהוא צבר ותחושת השליחות שמלווה אותו, הוא שילב יחד ועזר מאוד בעיצוב עבודת מזכירות הממשלה. ואני רוצה להודות לך, אריה, על השירות המסור רב השנים, לומר לך תודה בשם חברי הממשלה, אני יכול להגיד בשם חברות, הייתי אומר חברי וחברות ממשלות ישראל, עוד מעט אפשר להגיד לדורותיהם, וגם בשם אזרחי ישראל. תודה רבה לך, אריה. תודה רבה. לפנים משורת הדין שאתה קבעת. אתה יכול להגיד משהו, מוסכם. אני נרגש מאוד. אני עוזב בית שהיה לי באמת תקופה ארוכה, אבל ראשית כל אני רוצה להודות לראש הממשלה ולחברי הממשלה על האמון ועל שיתוף הפעולה. אני רוצה להודות למזכיר הממשלה ולחבריי במזכירות הממשלה
על שיתוף הפעולה ועל האווירה המקצועית והנינוחה שבהם עובדת מזכירות הממשלה. שירתתי תחת 19 ממשלות בתקופת כהונתם של 9 ראשי ממשלה, ועבדתי תחת 15 מזכירי ממשלה. אפשר לומר שראיתי משהו בחיי. יש לך גם כושר סיבולת כנראה. ואני אומר כך, אני יכול להביט לאחור בסיפוק רב ובעיקר בגאווה על הזכות שניתנה לי לשרת את ממשלות ישראל לדורותיהם. אשכול פעם אמר את הדבר הבא, את השאלה הרטורית הזאת: מתי נגמור לבנות את הארץ הזאת ונלך לנוח קצת? ובכן, זה לא יקרה אף פעם, כי תמיד יש מה לעשות, לבנות, להגדיל, להרחיב, וזו משימה בלתי נגמרת. כל הממשלות שישבו סביב השולחן הזה עשו את המיטב והמירב למען המדינה, למען תושביה. עכשיו זו המשמרת שלכם. אתגרים עצומים עומדים לפניכם, ראש הממשלה עמד עליהם לא מעט, ואני מאחל להצלחה שלכם, אני מאחל לכם הצלחה, מייחל להצלחתכם, כי הצלחתכם היא הצלחתנו. שמרו על הבית שלנו, על המדינה שלנו, שמרו על הדמוקרטיה שלנו, אין לנו ארץ אחרת. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה לך, אריק. לפני שנאפשר לחברינו בתקשורת לעשות את מלאכתם החשובה, הנה הסיום של הדברים. אבי שמחון, בבקשה. בחודשים האחרונים נוהל משא ומתן קשה ואינטנסיבי עם הנכים, שבמהלכו ניתן היה לחשוב בטעות שהממשלה והנכים נמצאים משני צידי המתרס, ולא היא. ראש הממשלה ושר האוצר קבעו מראש מסגרת תקציבית ועקרונות שנועדו לתת את הסיוע הרב ביותר האפשרי לבעלי מוגבלויות בישראל, באופן שלא יפגע בכלכלה. הצמיחה שחווינו בשנים האחרונות והביטחון באיתנות הכלכלית הישראלית אפשרה להגיע להסכם הזה, שישפר את תנאי חייהם של הנכים במידה שלא הייתה כמותה מעולם במדינת ישראל. אני מודה לראש הממשלה ולשר האוצר על האמון שנתנו בי במהלך המשא ומתן. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה.